ואלה שמות בני ישראל, חוואים, מצרימה, את יעקב, איש וביתו, באו. ראובן, שמעון, לוי, ביהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב, 70 נפש, ויוסף חיה במצרים. וימות יוסף בכל אחיו, בכל הדור ההוא. ובני ישראל פרו וג'יסרסו, וירבו ויעצמו, בימות מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, רב ועצום ממנו, הבה ננחכם עלו, פן ירבה מחיה. כי תקרנה מלחמה בנוסף גמור על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים למען נענותו בסמלותם. ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רמסס. וכאשר יאמנו אותו כן ירבה והן יפרוס. ויכוסו מפני בני ישראל. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. וימררו את חייהם בעבודה קשה בכומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למגלדות העבריות אשר שם אחת שפרה בשם השנית פועה. ויאמר וילדתם את העבריות וראיתם על האבנים אם בנו בהניתן אותו ואם בתחי בהיה. ותראינה הנגלדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים. ותחיינה את הילדים.